בו בקאמא דף ק"ג אנחנו מתחילים תשע שורות מסוף העמוד הקודם, המתונו רבונון, הלוקח שדה בשם חברו, אין כופים אותו למכור. אדם קנה שדה בשם מישהו אחר, אז לא כופים אותו למכור, ואם אמר לו על מנת, כופים אותו למכור. כך הברייתא אומרת, מה היא קורמה? מה כוונת הברייתא? אמר רב שישס אחיקה אמר. הלוקח שדה מחברו בשם ריש גלותה. אין כופין אותו, ריש גלותה למכור. מה קרה? אדם בא לקנות שדה, רק הוא מכיר פה את השטח, והוא פחד שאם הוא יקנה את השדה על שמו, מחר יבואו כל מיני עוררים ויערערו לו על זה. כל מיני עסיקין, שיצאו עליה עסיקין. אז מה הוא עושה תרגיל? הוא אומר, אני אקנה את זה בשם הריש גלותה. עם הריש גלותה אף אחד לא רוצה להתעסק. ויפחדו ממנו ולא יצא אז ייראו. אז הוא קנה את השדה על שם הרש גלותא. אחר כך הוא אומר לריש גלותא, תמכור לי את השדה שקניתי על שמך. אז אי אפשר לכפות את הרש גלותא. ואם אמר על מנת כן קופים. <laughs> אז בואו נקרא עוד פעם. אמר רב שישע סחי קאמר, הלוקח סודן מחברו בשם ריש גלותא. זאת אומרת הוא קנה את זה בשביל הריש גלותא, אין קופין אותו ריש גלותא למכור. ואם אמר על מנת אז כופין את ריש גלותא למכור. מיד הגמרא מתחילה לבאר. אמר מה? הלוקח שדה בשם ריש גלותא, אין כופין אותו ריש גלותא למכור. מה, מכלל דמיקנא קניא עליה? באמת הריש גלותא קנה את זה? איך הוא קנה? מפליג את בני מערובה? אנחנו נראינו למעלה בראש העמוד. שבבני מערובה, שזה רבי סימבר חנינא, אמרו סברד אמרי, וכי מי הודיעו לבעל חיטין שיקנה חיטין? שיקנה חיטין לבעל הבית. אז כך גם פה, מי אמר למוכר שיקנה את הקרקע על הריש גלותא? עוד הגמרא זה לא קשה, אם משום מה לא קשיא. אנחנו יכולים להעמיד כגון דו עוד עי לבעל שדה, ועוד עינו לסעדה. הוא גם הודיע למוכר וגם הודיע לעדים שהוא קונה בשביל הריש גלותא. טוב, אלא מה אין קשה הסייפה, אי, מסייפה, על מנת כופין אותו ריש גלותא למכור. למה כופין את הריש גלותא למכור? וליימה. ריש גלותא, שיגיד להם הריש גלותא, לא יקרא איכו בעינן. אני לא רוצה את הכבוד שלכם, ששמתם אותי ראש כדי להטיל אימה, ולא זילותא איכו בעינן. שאתם עכשיו רוצים להפוך אותי לאדם שמוכר את שדותיו. אז איך אפשר לכפות את הריש גלותא למכור? אלא אמר אביי אחי כאמר, אתה לוקח שדה בשם חברו ריש גלותא. אין כופין את המוכר למכור זימני אחריטי זאת אומרת, הקונה רוצה שהמוכר ימכור לו שתי, יכתוב לו שתי שטרות. שטר אחד שהוא מכר לו את זה כנציג הריש גלותה, שהוא בעצם מכר את זה לריש גלותה. ושטר אחר, אל אלטרנטיבי, במקום שהוא מכר את זה לא בעצמו. ואז מה? אם יבואו עליו הסיקים, הוא יראה את השטר של הריש גלותה, זה הריש גלותה בכלל. יפחדו ממנו. ואם יבואו ויגידו לו, זה לא שלך, הוא יוציא את השטר שזה שלו. או אם יבואו היורשי עריש גלותה, הוא יוציא את השטר שזה שלו. אז לא כופין את המוכר למכור, לכתוב עוד שטר. אז אמר מה? ואם אמר לו, על מנת כופין את המוכר למכור. אז גם את זה עכשיו הגמרא מבררת. אמר מר, הלוקח שדה בשם חברו, אין כופין את המוכר למכור זימני אחיתי, פשיטה. למה שיכתוב לו עוד שטר? מה עוד התיימא מצי אמר לו? מי ידעת דענו לנפשו איש אכילה? אתה יודע, אתה הבנת שאני בעצם רוצה לקנות את זה לעצמי. רק למה רשמתי את זה על שם הריש גלוטה, באלמה הוא פנחיה בעלמא וריקו באינא. פנחיה זה כאילו להבריח את זה. להצלה בעלמא, רשמתי את זה על הריש גלותא. רשם משה, פנחיה זה לשון חוזק. וזוזי בכדי, לא שדינא, אני לא אזרוק כסף בסתם. אלא הדתא דכתבי שטורי אכילה. אז כו משמע שבכל אופן המוכר אומר לו, אמר לי, עניון אבדלך בידי אהודא לי בשמי. אני לא יודע את העניינים שיש לך. נכון שאתה לא מוציא כסף סתם, אבל כנראה יש לך עניינים ביחד עם הרי"ש גלותא, שהוא יכתוב לך שטורי אכילה. ואם אמר לו על מנת כופין את המוכר למכור, נו פשיטי, אם הוא עשה איתו תנאי שהוא יכתוב לו שטר אישי, לא צריכי. שהוא לא אמר למוכר, אלא דאמר לו לסהדק כמי דידי, הוא אמר לעדים לפני המוכר, חזו תראו דשתורי אחרינקו בהנה שאני צריך ממנו עוד שטר. אז מה עוד עודתם אם מרצי אמר לו אמין שטורי מהייך וכה שקלת בשמי כה אמר. אני הבנתי שאתה רוצה שטר מהריש גלותא שאתה קונה בשמו. כה מה שמנון דאמר לילוך את אחי ואמרי לו לעדים כמך. למה אמרתי את זה לעדים לפניך? ושם יבינו ואתה תבין. דמינחו דקו בהנה את השטער הנוסף. רבקעני יהב זוזי הקיטנה. הוא שילם כסף על פשתן. הגמרא כרגע מבינה שהוא משך את הפשתן וזה נהיה שלו. לסוף היה כאן קיטנה. הפשתן התייקר. הלך המוכר, שזה היה אצלו, זבנה מרוותא דקיטנה. בעל הקיטנה, הפשתן, מכר את זה למישהו אחר. במחיר יקר. עכשיו כמובן הוא לא רצה לגזול, הוא לא רצה למכור את זה עבור רב כהנא. אתה לקמי רב. אז רב כהנא בא לשאול את רב, מה הלכה פה? ועוד מעט נראה מה הבעיה. אמר לו, מה האבן? איזי לשקול אשכול זוזאי, אני אלך אקח את הכסף שלי? אמר לו, רב תלוי. אי כי כה זבנה אמרה אי כי תנא דקהנהו. אם כשהם מכרו את ה... קיטנה, את הפשתן, הם אמרו לקונה, תדע לך, זה לא שלנו, זה של רב כהנא, זיל שקול. אתה יכול ללכת לקחת את הכסף שלך. והיא לא, לא תשקול. אז הגמרא מתחילה להבין למה, מה קרה? כמאן, כבני רע, מערובד דאמרי מי הודיעו לבעל חיטין, שיקנה חיטין לבעל מעות? כאילו, אם המוכר לא הודיע להם שזה הכותנה של רב כהנא, אז הם לא ידעו לקנות את זה ממנו? מה זה שייך? מה זה שייך לרבי סיבב חנינא? אטו כי יאיב רב כהנא ארבע ושקיל תמלה? מה, יש פה איזו סיטואציה שרב כהנא שילם ארבע בהתחלה על הקיטנה על הפשטן ואחרי זה הוא לוקח שמונה? לא. קיטנה ממילא הוא דה יקב. הקיטנה התייקם. וזה שהלך ומכר את הקיתנה, מיגזל גזלוע המוכר או הקונה, מי מהם? ותנען, כל הגזלנים משלמים קישת הגזלן. עמרי, אטם אמנה הווי, ולא משכי שם זה היה סיפור אחר. רב כהנא שילם להם כסף על כותנה שהוא היה רגיל לקנות מהם במשך השנה, ובכלל לא היה להם במלאי. אלא זה היה אמנה. הוא האמין להם שכשיהיה להם הם יספקו לו. ובאמת אחר כך היה להם, ועלה המחיר. ואז כשהם מכרו את זה הלאה, רב לטעמי. אם הם לא הודיעו לקונה שזה של רב כהנא, האמת היא שזה של רב כהנא. ורב כהנא היה יכול לקבל את הכסף. מה הבעיה? הבעיה שזה נראה כמו ריבית. אם היה להם כותנה אצלהם במליים, קיטנה אצלם במלאי, אז שרב כהנא שילם להם ארבע, זניה שלו. ואחר כך שהם מוכרים, הם מוכרים את שרב כהנא. הוא יכול לקבל את הכסף. אבל כאן, שזה לא היה להם במלאי. אז זה נראה כמו רימית, כי מה אנשים רואים? רב רו כהנא שילם ארבע, לעצם נתן להם הלוואה ארבע, וקיבל שמונה. זה רב לטעמי דהום לא הרב. עושים אמנה בפירות, אפשר לעשות. עסקה שאתה משלם כסף לקבל פירות באמנה אפילו בשעת היוקר אבל בתנאי שיביאו לך פירות אבל אין עושין אמנה בשביל לקבל דמים כי זה נראה כמו ריבית אומרת המשנה גוזלת חברו שווה פרוטה ונשבע לו הוא ישבע על שקר ואחרי זה הוא הודה יוליכנו אחריו אפילו למדי זאת אומרת אומר רש"י אין לו כפרת שיחזיר לנגזל עצמו דרכתיב לאשר הוא לא יתננו זה כתוב אצל נשבע לשקר. לא ייתן לו לבנו ולא לשלוחו של הנגזל, כי עדיין זה באחריות הגזלן. זאת אומרת, אם הוא ייתן לו, וזה יאבד בדרך, הוא אחראי. אבל נותן לשליח בית דין. למה? כי רבנן עשו תקנה בגלל תקנת השבים. שהוא ישלם כל כך הרבה כסף על טרחה של הוצאות הדרך להחזיר איזה פרוטה. אז תיקנו לו תקנה. ואם מת הנגזל, יחזיר ליורשיו. נתן לו את הקרן ולא נתן לו את החומש. או לחילופין מחל לו על הקרן ולא מחל לו על החומש. מחל לו על זה ועל זה, חוץ מפחות שווה פרוטה בקרן. אז בעצם הוא לא חייב לו פרוטה על הקרן בכל המקרים האלה, אינו צריך ללך אחריו. זאת אומרת, החידוש כאן, שעל חומש הוא לא צריך ללכת אחריו אפילו למדי. כי ככה כפרה תלויה בהחזרת הקרן. נתן לו את החומש ולא נתן לו את הכרם. מחל לו על החומש ולא מחל לו על החכרם. מחל לו על זה ועל זה חוץ משווה פרוטה בקרן. אז הוא בעצם עדיין חייב לו שווה פרוטה בקרן. צריך ללך אחריו, כמו שאמרנו. נתן לו את הכרם. ואחרי זה אומר לו, תשלם לי את החומש. ונשבע לו על החומש. עוד פעם הוא נשבע לשקר שהוא החזיר לו את זה כבר. ואחר כך עוד פעם הוא הודה לו. הרי זה משלם חומש על חומש. כל שבועה נוספת מחייבת אותו חומש חדש. וגם רואים כאן שחומש זה עצמו ממון. עד שיתמעט הקרן שעליו הוא נשבע, שיהיה, הוא יתמעט משווה פרוטה. כל זה דיברנו על גזלן. וכן בפיקדון, שהוא בא וכפר בפיקדון, שנאמר או בפיקדון, או בתשומת יד זה הלוואה, או בגזל, או השק את המיתו זה שכר שכיר, או מצא ועידה וכיחש בה ונשבע על שקר. הרי זה משלם קרן וחומש, וגם צריך להביא קורבן אשם. עד כאן המשנה אומרת, הגמרא נשבר לו אם. לא נשבע לו, הוא לא צריך להוליך אחריו עד מדי. לא צריך להביא אדמתי לידי. לכאורה, הגמרא מנסה לקשר את זה לסוגיה דומה. מה, לא רב טאופן ולא רבי עקיבא דתניא, עוד דתנה. גזל אחד מחמישה. היו חמישה אנשים, הוא גזל מאחד מחמישתם, ואני לא יודע איזה מהם. וכל אחד אומר אותי, גזל. מניח גזלה ביניהם ומסתלק, דברי רבי טרפון. זאת אומרת, רבי טרפון, לכאורה, לא כמו המשנה, הוא לא אומר שצריך להשיב לו את זה בידיים. אלא שם ביניהם ומסתלק. אבי עקיבא אומר, לא זו הדרך מוציאתו מידי עבירה, עד שישלם גזלה לכל אחד ואחד. מי זה המשנה שלנו? היא רבי טרפון? אף אגב דה ישתבע, אמר מניח, גזילה ביניהם הוא מסתלק, ולא צריך ללכת ולוודות במאה אחוז שהוא יחזיר לו, אז למה לא לשלוח על יד השליח? ואי רבי עקיבא, אף אגב דה לא ישתבע, אמר שזה לא מספיק, אלא עד שישלם גזילה לכל אחד ואחד, צריכים השבה מעל יד. אז למה, והמשנה שלנו מדברת דווקא במש... בשבועה, אם זה רבי עקיבא גם בלי שבועה, צריך שהוא יחזיר לו את זה למדי, לכאורה. עונה הגמרא לעולם רבי עקיבא היא. והגמרא מעדיפה להעמיד כרבי עקיבא, כי סתם כל המשניות הן רב מאיר על איבא דרבי עקיבא. אז לעולם רבי עקיבא איך היא. וכי כאמר רבי עקיבא, עד ששלם גזלה לכל אחד ואחד, איך וישתבאו לכמה. וזה כמו המשנה שלנו. שמתי הוליך אחריו למדי? רק אחרי השבועה. מה היא תמה? ואמר קרא על אשר הוא לא יתננו ביום אשמתו. ורב טרפון, הוא אומר, אף אגב דאישתבא, אבוד רבנן, תקנת. מה תקנת? תקנת השבים, שאיפה שיש לנו ספק, הוא יניח ביניהם ויסתלק. דתניא, רב לוזוב, לא רב צדוק אומר, תקנה גדולה התקינו. שאם הייתה הוצאה של הנשיאה למדע יתרה על הקרן משלם קרן וחומש לבית דין, הוא השמור ומתכפר לו. ורבי עקיבא אומר לו זה לא דומה, כי אבוד רבנן תקנתא יחידי ידע למען גזלי, והוא רוצה להחזיר לו, רק הוא נמצא רחוק, עשו תקנה שישים את זה אצל בית דין. מקומה אדר ליה, ממונה למורה, אבל מישהו גזל אחד מחמישה ולא לא ידע למען גזלי, שכשהוא מניח את הגזלה ביניהם הוא מסתלק, דלא אדר ממונה למורה, במקרה כזה לא אבוד רבנן תקנת. מוסיב רבוני בר יהודה. כתוב בברייתא ככה, אומר רבי שימעון בן אלנוזר לא נחלקו רבי טרפון ורבי עקיבא על אחד שלקח, אחת שקנה, על שלקח אחד מחמישה ואינו יודע מאיזה מהם לקח. כולם מסכימים שמניח דמי מקח ביניהם הוא מסתלק. על מה נחלקו שגזל אחד מחמישה בני אדם ואינו יודע מאיזה מהם גזל. שפה רבי טרפון אומר מניח דמי גזילה ביניהם הוא מסתלק. רבי עקיבא אומר אין לו תקנה ששלם גזלה לכל אחד ואחד. עכשיו. לפי איך שאנחנו העמדנו, שכל מה שרבי עקיבא מחמיר זה רק כשהוא נשבע לשקר, אז מה זה משנה למי הוא נשבע? ואיסרא כדעתך די אשתבע, מה אני לקח, מה אני גזל? גם כשהוא קנה, אם הוא נשבע לא נכון, הוא צריך כפרה על השבועה הלא נכונה שלו. ועוד מוסיף רודק, מעשה בחסיד אחד שלקח משני בני אדם, הוא קנה, ולא יודע מאיזה מהם לקח, הוא בא לפני רב טרפון, אמר לו, הנח דמי מקחך ביניהם והסתלק. בא לפני רבי עקיבא, אמר לו, אין לך תקנה שתשלם לכל אחד ואחד. מה? גם פה תגיד שמדובר שהוא נשבע לשקר? ויסא כדאתר דמשתבא? חסיד ממשתבא בשיקרא? וכי תמיה דמשתבא? בהתחלה הוא נשבע לשקר, ואחר כך הוא חזר בתשובה, ועוד הערה וחסיד. זה לא נכון, למה? והכל להמרין אין מעשה בחסיד אחד. יש לנו כלל, מי זה החסיד הזה? או רבי יהודה בן בבא, או רבי יהודה ברבי עילין. ורבי יהודה בן בבא ורבי יהודה ורבי אלעאי שניהם חסידים דמי קורי אבו אז לא יכול להיות שמדובר שהם נשבעו אז ודאי כשרבי עקיבא אמר שהוא מחזיר לכל אחד ואחד הוא לא דיבר בשבועה הוא דיבר בגזל בלי שבועה ולכן יש חילוק בין גזל לבין מקח שבמקח אין לו אחריות אין לו דין והישיב אז המשנה שלנו לא רבי עקיבא אלא לעולם המשנה שלנו רב טרפוני. ומה שאלנו מקודם? אם זה רב טרפון... אפילו שהוא נשבע הוא מניח גזלה ביניהם. אמרת אמרה לא. מודה רב טרפוני כדי אשתה בה שהוא צריך להחזיר לכל החמישה. וגם אצלנו צריך לנסוע אחריו עד למדי. מה מי תמה? דאמר קרא לאשר הוא לא התננו ביום אשמתו. ורבי עקיבא אף אגב דלא משתבא, הוא כונס את הגזלן. טוב, שאתה אמרה, רגע, אתה אמרת את זה כמו רב טרפון. מיר דאיכא דמשתבא. הרי לא סגי דלא הודה. לא יכול להיות שמדובר שהבן אדם עוד לא מודה. בן אדם שלא מודה לא משלם. לא צריך כפרה. אז מה היה ערב ונשבע? אם הוא מודה והוא רוצה כפרה, אפילו בלא שבועה נמי. נתניה, מודה רב טרפון ואומר לשניים, גזלתי אחד מכם מנה ואין יודע זה ממכם, נותן לזה מנה ולזה מנה, שכבר הודה מפי עצמו והוא בא לצאת ידי שמיים, נכון שבין דין לא יכולים לחייב אותו, אבל אם הוא רוצה כפרה, אז ודאי רב טרפון מודה שהוא צריך להחזיר לכל אחד, אז גם פה, כיוון שמדובר שהוא הודה, אז מה זה משנה אם הוא נשבע או לא, אם הוא רוצה כפרה שילך עד מדי. אלא אמרו, ואין קשר. אין קשר בין הסוגיה של רב טרפון ורבי עקיבא לסוגיה שלנו. שם הוא לא יודע. אז בין אם הוא נשבע, בין אם הוא לא נשבע, נחלקו רב טרפון ורבי עקיבא לעניין בית דין. האם, אם הוא מודה, הוא ודאי חייב להחזיר לשניהם. ו, ובית דין, נחלקו רב טרפון ורבי עקיבא. למה ששאלנו, אי רבי עקיבא, אפילו שהוא לא נשבע, יחזיר למדי, זה לא קושייה בכלל. שייני מתניתין דכוון דיאדה למען גזלי, גז לי, ברגע שהוא הודה לו, הוא חייב לו את הכסף. כמאן דאפשר להדורי, כוון דאפשר להדורי ממון אל המראה. אבל כמאן דאמר ליהיו לי בידך. כאילו הוא אומר לה, לנגזל, אני שומר לך את הכסף, זה יהיה אצלי, שמור לך. זה בסדר. אבל, אז לכן כל עוד שהוא לא נשבע, הוא לא צריך ללכת למדי. הוא שומר לו את הכסף. אבל לילקח נשבע. אף <עף עף> אגב הפגבניקה אמר לי, עכשיו שהוא חוזר בתשובה, אומר לו, יהיו לי בידך, אבל כיוון נמייקה כפרה על השבועת שקר, לא סגי. עד דמתי לידי, אין לו כפרץ שהוא יביא לו את הכסף בפועל אליו בידיים במדי. אבל הלא השתבע, אב לגבי פיקדון, עד דעתי ושקילה. <פש> לכן פה לכולי עלמא, אם הוא לא נשבע, הוא לא צריך ללכת למדי. ואם הוא נשבע, צריך ללכת אחריו, אפילו למדי. עד כאן דף ק"ג.